בר כפן. בצד, פעמיים כתוב. הכרתי את האיש שהגבית גילת העבר הזאת. הכרתי את האיש שלהם. חבר'ה, תפסו נחת. תפתחו, תפתחו, תפתחו. אוקיי. אני לא אוהב את הריצה הזו, אין דבר. יוחנן בן חג הקול. יוחנן מחג הקול. אנחנו לא יודעים מי הוא, אבל מתוארך בתקופת, בסביבות 30-35 לספירה, יהודי שנצלב. יהודי שנצלב. מצאו בתוך הגלוסקמה שלו שרידי עצמות ואת המסמר עם העקב שלו. עכשיו, לכם אני אומר, זה עתק מושלם, מאחר והמוזיאון לא מחזיק עצמות של יהודים, כי פשוט כהנים לא יכולים לדרוך פה, אבל זה עתק מושלם. אבל עדיין, זה במחסן שלנו, וזה מסמר הצליבה היחיד בעולם, האותנטי. הופיעו כל מיני צלבים, אתם יודעים, גם הצלב הקדוש, מרק טווין אמר, שאם מחברים את כל השבבים, אז זה יהיה יער צלבים שלם, נכון? אבל פה לא היא, ולא היא. פה מדובר במסמר הצליבה, אנשים פה, תיירים נוצרים ממש, הם מאוד נרגשים, אתה צריך לקחת את זה לאט, לתת להם איזה דקה להירגע, יש כאלה בוכים לי פה, הם פשוט לא עומדים בזה. כי זה לראות משהו לגעת בהיסטוריה, אבל ממש פונקטו כאילו ממוקד, להם זה מאוד חשוב. בסדר? עכשיו, מהמחקר על איך תקעו את זה בתוך האנקל, בתוך העקל, אנחנו מבינים יותר טוב, וזה לא בדיוק כמו שרואים באומנות הנוצרית, שכמובן הבלידינג הוא נושא מרכזי, והוא גם מלבה את האש וגם תיעוד, שהוא לא תיעוד, הוא יותר גלוריפיקציה של מעשה הצליבה. הצליבה, בקצרה, למי שלא סגור על זה, שלב ראשון זה, זה בעצם הצלפה קשה ביותר עם מגלב כזה, עם כדורי מתכת, שמטרתו לפצוע קשות את הנצלב. ואז עוד לישוע נתנו לו לסחוב את העץ, העץ הרוחבי, העץ, כן, העץ שעמד כעמוד היה כבר תקוע שם, אוקיי? והוא הלך איתו. כשהוא הגיע הוא כבר היה חצי מת. אוקיי, אז זה שלב א'. שלב ב', כשהם קושרים אותו, הם תוקעים עם מסמרים בתוך העקבים את המסמרים. בעיקרון זה לא יוצר הרבה, אתה לא מת מדימום, אבל אם אתה זז אתה מת מכאבים, אוקיי? אבל עדיין אתה יכול להחזיק את הגוף שלך, וגם הם שמים מין מסעדים כאלה קטנים, שאפשר קצת את הישבן טיפה לשים, בכוונה כדי להאריך את האיסורים. ואז שהראש ההוצאה להורג הזה מחליט, הוא מקבל פקודה, אז הוא שובר את הרגליים, ואז הגופה נופלת, ותוך 10 דקות הוא מת מחניקה. בגדול הוא מת מחניקה. רגע, לא גמרנו. עכשיו, מה שכתוב בבשורה, כאילו בברית החדשה, זה שאחרי זה לונגינוס בעצם דקר, ומה יצא? מים ודם. מים ודם. עכשיו, מים ודם זה פריפיגורציה מאוד חזקה להרבה דברים, אוקיי? להרבה דברים, ו... עכשיו, פה יש, אין לנו זמן, אבל פה יש עוד גלוסקמות עם השמות, ישוע בר יוסף, כל מיני כאלה. אוקיי? בואו נמשיך הלאה.